עכשיו בתחרות של המועדון שלנו וממש כיף, ואנחנו כרגע מתחרים עם כולם, ואנחנו הולכים בסוף לזכות בגביעים ומדליות וממש כיף, ותבואו להתאמן אצלנו. התחרות הזאת יש כל מיני קרבות, יש קרבות עם מגע ובלי מגע, פה נגיד שוברים קרשים. אנחנו עושים עכשיו טכניקות שבירת קרש. זוהר, מה קרה חמוד? מה קרה לך? ספר לנו מה קרה. קיבלתי מתנה קרש. ואתה מתגבר על זה? כן. כל הכבוד לך. בועז הוא מאמן טוב. אנחנו נמצאים בתחרות של בועז. בועז מספר אחד, כל הכבוד לו. בועז, זכיתי במקום ראשון, במדליה מקום ראשון, והיה מאוד כיף בקרבות, ונתראה בתחרות הבאה.